פרי חכם, איגרת למד. זו איגרת קצרה שמופיעה בעמוד קוף. לכבוד ידיד נפשי, מהרר נרו יאיר, כל מכתבך השגתי לנכון. מה שאתה רוצה לקבל דמי קדימה על הספר, כי סוף כל סוף יתגלה אשריך, כי מעלת הצניעות להצניע עד כמה שהוא ביכולת. על דרך שאמרו זל, הכל יודעים קלה למה נכנסה לחופה וכו'. ולמרות זאת לא מדברים מזה, אלא שיש דברים שהם יפים לצניעות. כי כל העניינים הגדולים והעיקרים בצניעות באים. לא ככה. כי כל העניינים הגדולים והעיקרים ציק בצניעות באים. זה שכתוב בזוהר הקדוש של רבי אבא, שיודע לגלות בסוד. והכל כפי היכולת. אמנם אחר היכולת אין שום מעלה בצניעות. אם אין לי יכולת יותר להצניע, אז אין טעם להצניע. אבל הצניעות דמעיקרא שורה ומשרה עליו הברכה לעולמים. מה זו האיגרת הסתומה משהו? מישהו כתב לבעל הסולם וביקש ממנו לתת לו דמי קדימה ועד שישלח לו כמה גיליונות מהספר שיוכל להתבונן בהם, להסתכל, וזה במחינתו דמי הקדימה על הספר. מעין לשון קצת מליצית, כמו שהסוחר מבקש דמי קדימה שיתנו לו בכסף על הסחורה, כך אותו אדם ביקש קצת דמי קדימה של הסחורה שיהיה ספר, כדי להראות שזה השכר הגדול אצלו. ומה הטענה שלו? כי סוף סוף יתגלה. אומר לו בעל הסולם, לא כל מה שעתיד להתגלות צריך לגלותו מיד. מדוע? נותן לו משל ואומר לו, הכל יודעים קלה למה נכנסה לחופה, בכל זאת לא מדברים מזה. רוצה להראות לו שיש דברים שגם שיודעים אותם וגם שיודעים שהם יתגלו בעתיד לא מדברים עוד אותם, כי הצניעות יפה להם. ולאחר מכן נותן לו כלל. מה הכלל? כל העניינים הגדולים והעיקריים בצניעות בהם. יותר מזה אנחנו יכולים לומר, או לא יותר מזה, אלא אנחנו יכולים לראות שהכלל הזה נוגע לכל העניינים הפנימיים, שהפנימיות באה בצניעות. איפה היא מוצנעת? בחיצוניות המגולה. בכל דבר שבפנימיות האדם יש פה דברים שעשויים בצניעה. כמו למשל, בן אדם לא אוכל עם הלשון בחוץ, לא מוציא לשון. הוא לא רוקק ולא מוציא את כל הדברים הפנימיים שלו, שהרבה פעמים הם פסולת, החוצה. האיברים המצניעים שלו ביותר הם האיברים הנותנים חיים. וכל דבר שהוא אמור להיות צנוע ויוצא החוצה, יוצר נזק. בהרגשה, אפילו הרגשה של גועל. לכן כל הדברים הפנימיים אנחנו מכסים. עד כדי שאפילו העין שהיא פנימית שצריכה להיות גלויה לחוץ, עשו לנו דבר מיוחד
שיצניע אותה מפעם לפעם, שעובד אצלנו באופן כמעט אוטומטי. זה רק סימנים חיצוניים להראות לנו שהדברים, שהפנימיות היא דבר חשוב והיא בצינה. בעצם עונה לו בעל הסולם, טענתך אינה נכונה שמה שעתיד להתגלות סוף סוף יש לגלות אותו מלכתחילה. ואת הספר לא כדאי לגלות מלכתחילה. כמה צריך להצניע? כפי היכולת. יש אנשים שיכולים יותר להצניע, יש אנשים שפחות. אבל כמה שאתה יכול להצניע, צניעות היא דבר יפה וטוב. אבל אחר היכולת להצניע דברים שהם כבר ברורים מאליהם, שצריכים להתגלות, אין מה להצניע. זאת אומרת, אחרי שיכתב הספר ויצא לאוויר העולם, נהפוך הוא. אז המטרה היא לגלות ממנו כמה שיותר. וכל דבר בזמנו. יש לנו ללמוד מזה שבעל הסולם לא רצה שיגלו מספריו לפני שהם יצאו לאוויר העולם, כי להראות חצי דבר זה לא פעם מזיק. ראינו שגם כשראו דבר שלם זה לא היה גם אז בעיניהם שלם. אבל לא עליך המלאכה לגמור. מה שאתה יכול לעשות אתה צריך לעשות, ומה שאתה יכול לעשות זה להוציא את הדבר שלם כמה שאפשר. להוציא את הדבר שלם זה אומר לתת את האפשרות שהדבר יהיה מוצנע עד שאתה יכול להוציא מוצר שלם. וכך עשה בעל הסולם עם ספריו. הבני אדם הנמרים, ברגע שהם יודעים מעט, אומרים הרבה. והגדולים, גם כשיודעים הרבה, אומרים מעט. יש כאלה שכל ידע קטן שיש להם, עושים ממנו דבר גדול ועצום. יש כאלה שיודעים דברים גדולים ועצומים, ולא עושים מעצמם דבר גדול. כל אחד צריך לשפוט איך הוא עומד.